אבא, אני מפריע? אני מגיע לחיפה. היום? באתי. אני כל כך שמחה לפגוש אותך. אני לא מקבלת את האווירה הזאת. איזה אווירה? שאנחנו יושבים ולא מדברים. אין בעיה, אני אלך. תלך. כמה אני יכול להתנצל? חיי, מה זה שקוע? אמא הביאה אותי. מה יש, שאול? פעם אחת לא יכול להיות מההתחלה עד הסוף בסדר? תהיי בלתי נסבלת, בסדר? אני בלתי נסבלת? כן, בלתי נסבלת. תיכל לי. מה זה צריך להיות? למה עזבת אותי ואת אמא? האם אתה שומע אותי? של מי הדג הזה? זה הטלפון שלך צלצל כל הלילה? אורלי. תן לי כיף. I five or you die. מיכלי! היי, היי!